כתוב בפרשה, ולא יכול יוסף להתאפק. יוסף, המדרש רבה אומר שיוסף הצדיק ראה שהאחים כבר לא יכולים לסבול יותר את הצמצום, את ההסתרה ואת הביזיונות שהם עוברים. לכן הוא הבין שאם הוא לא יתגלה, הם הולכים להחריב את מצרים, כך כתוב במדרש רבה. ואם הם יחריבו את מצרים, אז המאור המדרש, יוסף הבין שלא יהיה תיקון. גם יש להם אבון המחירה שלו, גם להרוס את מצרים שלא בצדק, הכתרוג, הטענה, מידת הדין תהיה כל כך מתוחה שאין לזה תיקון. לכן יוסף הבין שהוא חייב להתגלות לאחיו כדי למנוע את הרס מצרים. על זה אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, שאם האחים היו יכולים לסבול את הביזיון, את הצער, את הצמצום, היו יכולים עוד בזמן קצר, היו יכולים לתקן את כל אבון מכירת יוסף, על ידי זה היה נמנע הריגת עשרת הרוגי מלכות, וכמה איסורים וכמה אסונות יש בעם ישראל כדי לתקן את האבון המכירה הזאת. אם היו סובלים עוד קצת, היו יכולים לתקן את הכל. מכאן אנחנו נלמד שלפעמים גם עלינו עובר מה שעובר, וכמה צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא שיהיה לנו כוח לסבול את הצמצום, את ההסתרה, את הביזיון, כי אם יהיה לנו את הכוח לסבול, אנחנו יכולים להנתיק את הכל. כי באמת, אין מצד הקדוש ברוך הוא שום מידת הדין אם, לא, אם אנחנו לא צריכים לעבור איזשהו תיקון. וצער שאנחנו עוברים, זה עצמו התיקון. אם הקדוש ברוך הוא רואה שאנחנו לא יכולים לסבול את זה, אז הוא אומר, בסדר, טוב, אז חודש מנוחה. כן? ואני מכין, כבר מוכן כבר הצמצום הבא, הביזיון הבא. לכן צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא הרבה, שייתן לנו את הכוח לסבול את הכל כדי להמתיק את הכל ברחמים.